כבוד נשיא המדינה מר ראובן רובי ריבלין, ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, אכן, דרך רבה עברנו ביחד ודרך מורכבת ורבה עוד לפנינו. נשיאת בית המשפט העליון הגברת אסתר חיות ובן זוגה דוד חיות, יושב ראש הכנסת המיועד שיבחר יריב לוין והגברת יפעת לוין, יושב ראש האופוזיציה המיועד חבר הכנסת יאיר לפיד, רעייתי רויטל וכל בני משפחתי הצופים בנו מרחוק, חברות וחברי הכנסת, אזרחיות ואזרחי ישראל, בעוד כמה שעות בעזרת השם נוכל להגיד יש ממשלה בישראל. תם המשבר הפוליטי הגדול בתולדות המדינה. הגיע הזמן לסיים את עידן השיסוי והפילוג. תודה לכם על ההערות. הגיע הזמן, חברים. סמי אבו שחאדה, אתה הולך לסרט פעם שלישית, צא החוצה בבקשה. הגיע הזמן, חברים, לסיים את עידן השיסוי והפילוג ולהתחיל בעידן של אחדות ופיוס, שצריך לצאת מהמשבר מחוזק ולחזור למערכת חינוך מתפקדת. ועבור דור הצעירים, כן, דור הצעירים שמסתכל, ולהם אנחנו מחויבים להבטיח אופק של חיים ברווחה, פרנסה ויכולת להתבסס ולהתפתח. עבור מערכת הבריאות, עבור מערכת הבריאות שחייבת לקבל אוויר לנשימה וכלים להיערך לחזרת הנגיף, עבור מתמחים בבתי חולים שצריכים לעבוד בתנאים מכבדים. כן, כן, נצטרך להעביר תקציב מדינה, וזה לא סוד שיהיו בו החלטות קשות מאוד. נצטרך להמשיך להיות ערוכים מול אויבינו שלא עצרו לרגע את שאיפותיהם ופעילותם. נצטרך לעדכן את מודל הגיוס ולהתאים אותו לצורכי החברה הישראלית היום, כדי שכולם ישרתו וכולם יקבלו מהחברה באופן שוויוני. בהחלט עבודה רבה לפנינו. אני וחבריי החלטנו לקחת אחריות לאומית, כי בעת הזו, ובמיוחד בעת הזו, ישראל צריכה ממשלת אחדות שמייצגת חלקים נרחבים יותר בעם. אחרי למעלה מעשור, תם עידן ממשלת חצי העם. אנחנו כאן גם כשליחיהם של אלה שהרגישו שאין להם קול בהנהגת המדינה. ובעת הזו טובה ממשלה שבה יהיו גם ויכוחים מרים ואידיאולוגיים וגם ויתורים כואבים. הממשלה שאנחנו משביעים היום היא ממשלה שוויונית, ממשלה של איזונים, בלמים וגם של היכרות והבנות. מכובדיי, היום לפני 43 שנים ניצח מנחם בגין זיכרונו לברכה בבחירות. הוא עלה לנאום במצודת זאב כמדומני וציטט קטע מדבריו של לינקולן אודות הדרך בה תנהג ממשלתו, וכך אמר: ללא רגשי אשם, ללא רגשי איבה כלפי איש, ברגשי חסד כלפי הכל, בדבקות בצדק כפי שהאל מדריך אותנו לראות את הצדק, הבה נמשיך בדרכנו לסיים את המפעל בו אנו נמצאים עתה ולהביא מזור לכל פצעי האומה. ואני מציע שברוח זו ננהג גם כעת. אנו נפעל למען שוויון אזרחי לכולם, בלי הבדלי דת, גזע, מין, יהודים, ערבים, דרוזים וצ'רקסים, חרדים, דתיים אחרים וחילונים. סטרייטים ולהט"בים שעליהם אנחנו מחויבים להגן מכל גילויי שנאה ואלימות. נעשה הכל, וההבדל הוא שנעשה הכל
בכדי שכולם ירגישו בבית. אני וחבריי בחרנו באחדות בכדי להגן על אזרחי ישראל לא רק מהאתגרים שמופנים כלפינו מחוץ לגבולות המדינה, אלא גם על השנאה שמכרסמת בנו ופוגעת בחוסן הפנימי, חוסן שהוא כל כך חשוב לביטחון כולו. בחרנו באחדות בתקופה שבה פקידי ציבור, ובהם גם היועץ המשפטי לממשלה, מאוימים, וגבולות נחצים כלפי אנשי ציבור משמאל ומימין. בחרנו באחדות כדי לעמוד כחומה בצורה עם כל הכלים, הכוח והעוצמה נגד כל מי שיבקש לחצות את גבולות הביקורת הלגיטימית והחיונית בדמוקרטיה, ובכדי לתת גב לשלטון החוק בישראל. אני מאמין, שזהו צו השעה. תודה חבר הכנסת גולן, תודה רבה לכם. תודה רבה לך. אני מאמין לא רק לשותפיי העתידים, אלא גם למי שאני רואה עדיין, למרות הכל, כשותפיי לתפיסות העולם לממלכתיות ולגישה המרכזית של קבלת האחר, מי שצעדו עימי את צעדיי הראשונים בפוליטיקה, יאיר בוגי והחברים האחרים הנמצאים כאן באולם. חבר הכנסת לוי, קורא אותך לסדר פעם ראשונה. חבר הכנסת מיקי לוי, קורא אותך לסדר פעם שנייה. תודה לך. עזוב אותנו במנוחה. חבר הכנסת מיקי לוי, שמענו, תודה רבה. אתם יודעים שרציתי שתהיו חלק מהמסע הזה לאחדות פוליטית בישראל, שיחד איתכם יכולנו להיות חזקים יותר ולהביא את הכוח הפוליטי לידי ביטוי בצורה משותפת. אתם גם יודעים ששום תרגילים פוליטיים ופרלמנטריים לא היו משנים את המציאות שבתוכה החברה בישראל חיה בכלל, ובמציאות הקורונה בפרט. ואחרי 3 מערכות בחירות היה צריך להביא לדבר הזה סוף, ושוחחנו על כך רבות. אני שומע את המתקפות שלכם, אך אני עדיין מכבד אתכם. עצוב לי, אני חייב לומר ביושר, שברגעי האמת לא ידעתם לשמר את השותפות ובחרתם לפרק אותנו במקום להבין. חבר הכנסת מיקי לוי, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. נא לצאת מהאולם עכשיו. צא מהאולם עכשיו. שקר על שקר. חבר הכנסת לוי, צא מהאולם עכשיו. צא מהאולם. חבר הכנסת מיקי לוי, צא מהאולם עכשיו. אני מודה לך. תודה רבה. חבר הכנסת, אני מודיע לך, אני מודה לך על הצעקות. אני מודה לך על הצעקות. אחרי שבחד... אני מבקש להודות לחבר הכנסת מיקי לוי על הצעקות הגדולות והחזקות. לא, אני רק אזכיר לך לפני שאתה עוזב את העולם, שכשהיינו ביחד בחדר בשקט אמרת לי שאני חושב שצריך אחדות, כך אמרת, אני מצטט. אל תעשה את זה שלא נגיד מה אתה אמרת בחדרים. גם בחדרים, עוד אחד היה. אל תעשה את זה. תתבייש לך, אל תעשה את זה. תודה גם לך. יש קודים בפוליטיקה. יש קודים. ואהיה נכון לכל שיח שיקדם את ערכינו המשותפים גם מהעבר השני של האולם. אזרחי ישראל, בתקופת המלכות חרבה ישראל על שנאת חינם. אני איני מאמין בכוחה של השנאה ולא אכנע לה. לא תשנא את אחיך בלבבך, כך נאמר. לא עוד שנאה, שיסוי וריבים. הגיע הזמן לצעוד בנתיב הקשה לא פחות, בנתיב הפיוס הלאומי. העם בחר, אני בחרתי, כל חברי הקואליציה בחרו באחדות ישראל לפני הכל. בואו נמשיך בדרך חדשה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שתהיה לנו דרך צלחה.
תודה רבה לראש הממשלה החלופי המיועד חבר הכנסת בני גנץ. אני מתכבד להזמין את יושב ראש האופוזיציה המיועד חבר הכנסת